מי שמגיע לחתונה עובר דרך העמדה של האלמות החמודות שבודקות אם יש לך דרכון ירוק ואחר כך נותנות לך כרטיס עם השולחן. לאחר מכן אתה עובר בשביל ומתקדם למקום הראשון, זה הצילומים. לאחר הצילומים מכבדים אתכם בשלוש עמדות של ברים ועוד שלוש עמדות של דברים טובים, ושם תהיה החופה, וכבר הכינו מעט כיסאות לקשישים, אני לא קשיש. ופה זה המקום הכי חשוב לי, היות ואני אוכלתי בחוץ, אני בזמן שכולם יאכלו את ארוחת הערב אני אדאג לרקוד פה. זהו!